דיפלומטים זרים תוקפים בחריפות את הממשל בסין על שהטריד ועצר באופן בלתי חוקי עיתונאים בסוף השבוע שעבר. משטרת בייג'ינג שמה לה למטרה כתבים זרים שניסו לסקר הפגנה גלויה נגד המשטר. ערוץ בלומברג הודיע בחדשות שאחד הכתבים שלו הותקף פיזית על ידי קבוצת גברים שהיו כנראה אנשי ביטחון בלבוש אזרחי. רדיו כל אמריקה דיווח שמנהל המשרד שלו בבייג'ינג נעצר זמנית. השגריר האמריקני ג'ון הנצמן יצא ביום שני בהצהרה תקיפה שהמכות והמעצרים אינם מקובלים ומדאיגים עמוקות. הוא דרש מהממשל בסין לכבד את זכויותיהם של עיתונאים זרים. נציגות האיחוד האירופי הוציאה גם היא הצהרה בנוסח דומה. כלי תקשורת נוספים, ובכללם Associated Press וה-BBC, דיווחו גם הם על הטרדה מצד הרשויות בסין. הציוד של כתבים רבים הוחרם, וחומרים מוקלטים נמחקו ממכשירי ההקלטה שלהם.